אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לאביו ולאמו, ויקרא שמו בישראל. מבשר אליה בן נריה, שמעון, יוסף ומרים זרו. ישמח האיש ויוצא חד הצער, ותגל האישה בפרי בטנה, כאמור ישמח אביך ואימך, ותגל יולדתך, ונאמר ויעבור עלייך וערב מתבוססת בדם העיר, ואומר לך בדם העיר, ואומר לך בדם העיר חיים, ונאמר זכר לעולם בריתו, דבר ציווה לאלף דור, אשר קראת את אברהם ושבועתו לישרק, ויעמידיה ליעקב לחוק, לישראל ברית עולם, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו.